שלום לשחקנית והזמרת עדי ביטי. שלום. את משוחחת איתנו מסט הצילומים של הסרט החדש של יהודה גרובייס, הסיפור הנשכח. קודם כל, ספרי לנו על הדמות שאת מגלמת. אני מגלמת את לאה, הבת של יעקב. היא בעצם מאורסת לפני חתונה. ויעקב הוא בעצם היה יד ימינו של הבעל שם טוב, הוא מפיץ את הסיפורים שלו. וזאת הדמות שלי, אני הבת שלו לפני חתונה. את השאר תראו בסרט. איך את מתחברת בפן האישי לסיפור העתיק הזה? קודם כל אני חושבת שדווקא בגלל שהסיפור הוא גם הרבה הרבה שנים אחורה והוא לא בתקופה שלנו, אז יש בזה משהו נורא נורא קסום ומיוחד ומרגש, ואני אישית נורא נורא אוהבת בכללי. אני יכולה להגיד לך, נגיד, שתנ"ך היה אחד המקצועות המועדפים עליי בבית ספר, וכל הסיפורים, זה פשוט מרתק. יש לזה את הקסם של זה. כשקראתי את הסינופסיס, זה ממש ריגש אותי ועשה לי צמרמורת. אני אוהבת את הדת שלנו, ואני בן אדם מאמין בלב, וזה נגע בי. איך זה לשחק בתפקיד של בחורה דתית? זו לא הפעם הראשונה שלך. את שיחקת חרדית בסרט בחורים טובים. נכון, שיחקתי בסרט בחורים טובים, בחורה בשידוך. וזה ממש ממש מעניין וגם מאתגר בשבילי בתור שחקנית לצאת מאזור הנוחות, אפשר לקרוא לזה, ובאמת ללמוד סוג של עולם אחר. אז גם לפני בחורים טובים, אז ממש חקרתי ולמדתי באינטרנט קצת יותר על ישיבות ועל שידוכים ועל להבין מה זה וורט ואיך בעצם הכל מתנהל, כדי באמת להיכנס לתפקיד ולהבין את העולם הזה יותר טוב. וזה ממש מעניין, וזה מאתגר, וזה חלק מהתרבות שלנו ומהעם שלנו, וזה מהמם בעיניי. ויש לזה משהו באמת, יש בזה משהו מיוחד וקסום, פתאום להיות קצת אחרת מהיום יום. עדי, מדובר לא רק בסיפור מעולם התוכן הדתי, כל ההפקה פועלת על פי כללי הלכה, אנחנו מכירים את הז'אנר הזה, ספרי קצת על המפגש. המפגש הוא מדהים, ההפקה פה מקצועית ואין בתכלס באמת הבדל, האנשים מדהימים על הסט וכולם אנושיים ומכילים. וזה ממש, יש פה תחושה הכי טובה בעולם, מקבלים פה את כל אחד באשר הוא, זה ממש איש איש באמונתו יחיה, וזה מהמם בעיניי, ואפילו הופתעתי לטובה בקטע הזה, ובכללי כל המפגש של קולנוע ועולם חרדי זה משהו שהוא נורא נורא מיוחד, וזהו, זה ממש מהמם, באמת, אין מילים. טוב, את מוכנה למעריצים החדשים מהקהל הדתי והחרדי, קהל שאולי פחות הכיר אותך עד היום? וואו, האמת שזה מדהים, האמת שזאת הזדמנות גם בשבילי להיחשף לעוד קהל, זה מדהים, האמת, זה מיוחד, ואני בטוחה שגם הרבה אנשים שיראו את הסרט הזה, אז לא בהכרח אפילו מכירים אותי, ויודעים מה אני עושה מחוץ לתחום הזה, וזה דווקא מפגש שהוא נורא נורא מעניין, האמת, אז אני מחכה לתגובות של אחרי הסרט. עדי ביטי, תודה רבה. תודה.